בוקר טוב. הדברים הראשונים שאני רוצה לשאת זה בשם המשפחה. אביו של איציק כתב כמה מילים והוא בחר שלא לעלות, אז אני אקריא משמו. בוקר טוב. מודה אני על הכבוד והערכה שאתם מפגינים לזכרו של בני איציק. בני אימץ את דרך הטבעונות לפני כעשור, ועד מהרה הפך לאקטיביסט שנקט על פי רוב בדרכי נועם. לעמוד מולו קשה היה לערער על אמיתות הדברים בצדקת הדרך הטבעונית. כי בכל ארגון ישנם מאבקים אין פוליטיים בדבר דרכי הפעולה להגיע במהרה למטרה משותפת, הנחלת הטבעונות. כפי הידוע לי, איציק היה מקורב לכל הפלגים, וקיווה שכולם יתאחדו לגוש אחד כדי להגיע לתוצאה הרצויה. בהיותי ילד, חונכנו לא לקטוף פרחי בר מוגנים. זה לקח דור שניים, וכיום, כשאני מהלך עם נכדותיי, הן מטריות בפניי על האיסור המוחלט בקטיף פרחים. כפי שכיום מובן מאליו, לחגור חגורות בטיחות. בצעדכם, אתם מקצרים את משך הזמן של הטמעת הטבעונות. כיום ניתן למצוא בכל משפחה, מקום עבודה, טיסה, או בכל התקבצות של אנשים. יש חלק שהם טבעונים וצועים חונים. בתחושתי, ומהיכרות במעגלים שאני עובד, הכמות גדלה מדי שנה כוויתור הנדסי. המשיכו והצליחו בדרככם. יישר כוח. אני אתן כמה מילים, יש קליפ ברקע. הנה, הסוף קרוב. הזמן חולף לו. שלום, בוקר טוב, אני אהרון לפידות. פעיל כבר למעלה מ-10 שנים, מייסד ישראל נגד משלוחים חיים. לב של לוחמים מחלים מהר, לפחות כלפי חוץ. אז אני אדבר פה קצת על מרציק, מהפען שהיה משמח אותו. מרציק פעל על כל קשת האקטיביזם, עשה הסברה, מחאות, תיעודים ופעולות שיכנסו תחת הכותרת לכאורה. לכאורה עבר על חוקי המדינה, אך בהחלט היה נאמן לחוקי המוסר. בשנתיים האחרונות, כשאני בעיקר נלחם במשלוחים החיים, זכיתי לעבוד איתו כמה פעמים, וזו חתיכת זכות אדירה. הוא היה בתיעוד הראשון של פריקת מסעית באשדוד, הוא הביא תיעודים מזעזעים מהסגר דור הידוע לשמצה, הוא כיוון אותי להסגר רמלה, הבזוי ועוד ועוד. ישראל נגד משלוחים לא נחה, ומרציק עוד אפילו נח פחות. בלילה של 7 בדצמבר 2014, נסענו יחד לטייט בהסגר דור, עוד אוניית מוות שהגיעה לחיפה. שנינו כבר הכרנו את המקום על בוריו, ובעיקר על אמצעי ההבטחה שלו. פתאום שמענו נביחות כלבים. הם הביאו למקום כלבים לשמירה. מיד איך שנגמרה פריקת המסעית, הם יצאו עלינו עם הכלבים. מרציק זה לא אחד שמפחד, ואני מאכפת לי, יש לי את מרציק. אז שיפרנו 100 מטר לאחור. אחרי כמה דקות הוא לוחש לי, הם שחררו עלינו את הכלבים. אני מכיר הרבה פעילים, אבל עם מרציק ידעתי שזה לא סוף הסיפור, שלא גמרנו פה את התיעוד. רצנו אחורה, עוד כמה מאות מטרים לאזור בטוח. עשינו איגוף של חצי עולם והגענו להסגר בחזרה, לתיעוד. כאילו מעולם לא שחררו עלינו כלבים. כי כשאתה עם מרציק אתה בטוח. לכל אחד יש מרציק משלו, מרציק אדון ז'ואן, מרציק האינטלקטואל, מרציק השטוטניק, מרציק של שיחות הנפש, מרציק שתמיד יגיע להגן על כל פעיל, מרציק הספורטאי, מרציק החבר, מרציק הרך, מרציק הקשוח ומרציק הלוחם. לא רבים יודעים, אבל מרציק היה גאון. הוא שקד על דוקטורט במתמטיקה בטכניון. הגאונות למרבה הצער היא גם אחד הדברים שכל כך פגעו בו. הוא היה במודעות מלאה למצבו, ויותר מזה, היה מודע לחלוטין לדיסוננס בין הפוטנציאל שלו למצבו בפועל. במסגרת היותו כותב מחונן, הוא כתב את הפוסט הזה, אשר מטיב לתאר את מצבו. היו היה מסכים ככסיל, ניסה לחשוב, נכשל הרוב. ניסה טיפשות, יצאה הגות. אז את הראש, דפק בברוש, יצא פרוש, כפול מחוש. מסכים ככסיל, חכם דביל. ניסה הרוח, יצא דלוח. ניסה החול, מצא משוד. אז את האף, הלם בסף, יצא שרף, כתב על דף, נמחק. מסקנה, עדיף שתדע שאתה לא יודע,
אחרת זה פשוט כואב. אם לא הבנתם זה בסדר, זה סגנון הכתיבה שלו. חריף ועמוק, שטוטניקי ונוקב. אבל לא רק על עצמו נהג לכתוב, גם על מצב התנועה, הפעילים, וכמובן בעלי החיים. שימו לב לתיאור הלכאורה הזה, שחרור של הודי, לכאורה. אבל לא רק על עצמו נהג לכתוב, גם על מצב התנועה, הפעילים, וכמובן בעלי החיים, והכל בסגנונו הייחודי. כשאתה מבין שאם תתבטא אתה מפסיד כביכול חברים, ואם לא תתבטא אתה פוגע בחופש שאתה כל כך דוגל בו, אתה מוצא את עצמך לעדיף להתבטא. הוא כתב את זה הרבה לפני הסכסוך הנוכחי. כן, שום דבר חדש במצב התנועה, אל תרגישו מיוחדים. כשהגעתי לנחם בשבעה, בערב יום כיפור, אמרה לי אמו, שנדמה לי שטרם הצטרפה לטבעונים, לקחות האור. מה שהחזיק את איציק היו בעלי החיים. המחלה שלו פרצה בערך מתי שהתחיל עם הטבעונות והאקטיביזם. אך חרף הסבל שלו, איציק לא הצליח לשחרר מבעלי החיים, והם שנתנו לו את הטעם להמשיך בחיים. תגיד את זה יפה עכשיו. לא דבר אופייני לשמוע ממי שטרם טבעוני, אבל מראה מאיזו משפחה גדולה הוא הגיע. עוד פנים רבות שלו השתתפו בפוסטים שפרסם. איש איש בסתירתו הלוגית יחיה, האתאיסטי, או עפיפונים זה לא רק מושא המרדף של חאלד חוסייני, או שיר של נקמת הטרקטור, אפילו לא רומן גרי בכתיבה הכמעט מושלמת שלו. עפיפונים זו עוד התיימרות לגעת בשמיים, לי זה מזכיר את ההימאליה, ההגותי. לסיום, חשבתי איך לסיים את הקטע הקטן על האיש הגדול הזה. חשבתי שזה יהיה קלישאתי ומזלזל במרציק לבקש מכולם לעמוד. אך הוא שוב יצא להגנתי. הוא כתב יסגור מיוחד לבעלי החיים. יסגור שמבקה את האדרת המלחמות בין בני האדם, תוך השתקת האסון של בעלי החיים. יסגור. יסגור שבעוד שאנחנו מכים על חיילים שמוקרבים לטריטוריה, חיות המשק מוקרבות לקולינריה. יסגור. יסגור שהעובדה שאיבדנו אנשים יקרים לא נותנת זכות לנצל אחרים. יסגור. שעבר הוא כואב ודואב, אך עניין החיות עודנו בלב. יסגור. גם אני אסגור כי הייתי שם, אך אדע למנף זאת לחמלת העולם. יסגור. כי גם לי מתו אחוות לנשק, אין זו סיבה להקל במשק. יסגור. הסקת מסקנות מכאב אנושי יש להשליך ולא רק אישי, כי זכור שאיבדנו רע וחבר, אך יש להגן על שאינו מדבר. יסגור. היו היה, לעתים לא נשכח, הווה הווה, על זה כן נצרח. כי גמישות מוסרית תשנה את הכל, ובין עיבוד העבר נבטל את השכול. טבעונות, כי יש זיכרונות יומיומיים. תודה רבה לכולם.